יש, אוקיי. צהריים טובים, אני מקווה שנהניתם מארוחת הצהריים. אני שמח לראות את כולכם, שמח ומתרגש לראות את כולכם במסלול הדייט המאסטרי. אני שמח לראות שהחדר מלא מפה לפה. שמי רועי פסטרנק, אני מנהל תחום הדייט הפלטפורם וה-BI במייקרוסופט ישראל, ואני אוביל ככה את המסלול הזה. אנחנו רואים בקהילה שלכם קהילה מאוד מאוד משפיעה, ואנחנו שמחים להביא לכם את החידושים הראשונים, להיות הראשונים לקבל את החידושים ב-SQL Server 2012. התכנים של המסלול שלנו הם ברוח ההשקה של SQL Server 2012, שהושק לפני כחודש וחצי. אנחנו מתחילים כבר לראות לקוחות שמתחילים להשתמש, מתחילים אפילו לעלות לפרודקשן עם SQL Server 2012, וכל התכנים שאתם תראו במסגרת המסלול הזה עד אחר הצהריים, הם יהיו ברוח 2012, הם יגעו בפיצ'רים חדשים, בתוספות ובשינויים של SQL Server 2012. ניסינו להביא לכם תכנים מגוונים מכל התחומים של SQL Server 2012, ואני מקווה שגם הצלחנו לגוון, שיהיה לכם מעניין. לפני שככה נעבור לתכנים עצמם, בואו ככה נראה, נעשה טיפה אדמיניסטרציה, אדמיניסטרציה קצרה מאוד. אוקיי, אז מבחינת האג'נדה, מה צפוי לנו? אני אעשה עכשיו מצגת מאוד מאוד קצרה על מה חדש בעצם ב-SQL 2012, באמת מאוד מאוד בקצרה. אחר כך אני אזמין את חברתי אורי ויינרוט, שהיא מנהלת שיווק שרתים במייקרוסופט ישראל, וביחד נעביר סשן על ביג דאטה. אחרינו יעלה נועם קינג, שהוא מנהל תחום אז'ור, תחום הענן במייקרוסופט ישראל, וידבר קצת בעצם על הדבר, אחד הבאזים הכי חמים בשוק ה-IT היום, הענן, בהקשרים ה-DBAים שלו, בהקשרים ה-DBAs שלו, בהקשרי הדאטאבייס שלו, בעצם SQL אז'ור. אחר כך תהיה לנו הפסקה, הפסקה של רבע שעה. אחרי ההפסקה אתם תקבלו משובים, ואנחנו מאוד מאוד נודה לכם אם תמלאו את המשובים האלה. מאוד מאוד חשוב לנו לדעת מה אתם חושבים על התכנים, מה אתם חושבים על המצגות שהיו פה, וכמובן שבסוף הכנס מי שיחזיר את המשוב שלו מלא יקבל גם חולצה. אחרי ההפסקה הקצרה הזאת יעלה אסף פרנקל, שהוא ארכיטקט בכיר ב-MCS, באגף הייעוץ של מייקרוסופט ישראל, וידבר בעצם על שני פיצ'רים מאוד מאוד מרכזיים, על שני תחומים מאוד מאוד מרכזיים ב-SQL Server 2012, availability ו-performance. ואת הכנס הזה יסגור מאור דוד פור מהחטיבה הטכנולוגית, שוב כמובן ממייקרוסופט ישראל, שידבר על כלי הפיתוח החדשים במסגרת SQL Server 2012. כל התכנים שאתם תראו פה, כל המצגות, אתם מוזמנים החל מסוף היום הזה להיכנס לאתר האינטרנט הזה שכתוב כאן, ואתם יכולים להוריד אותם, ליהנות מהמצגות, וכמובן ליצור קשר עם המרצים אם תרצו אחר כך לקבל עוד פרטים באופליין. אז טוב, מה חדש בעצם ב-SQL Server 2012? אז תראו, SQL Server, לא רק ב-2012, עוד לפני זה, זה חבילת All-in-One, חבילת All-in-One הכי רחבה והכי חזקה בעולם היום. היא כוללת מעבר לדאטאבייס אנג'ן, היא כוללת גם כלי גזירה, היא כוללת סוויטה אנליטית חזקה מאוד, אנליסיס סרוויסס, היא כוללת גם ריפורטינג סרוויסס, והחל מגרסת 2012 יש לנו עוד רכיב חדש שנקרא DQS, שהוא רכיב לטיוב נתונים, משהו שלא היה לנו עד היום, והצטרף אלינו בעצם ב-2012. בגרסת 2012, בכל אחד מהתחומים האלה, יש לנו שינויים ותוספות מרחיקי לכת. הגרסה עשתה קפיצת מדרגה מדהימה בכל אחד מהתחומים האלה. פה על המסך אתם רואים ככה חלק, זה לא כל הפיצ'רים, אתם רואים חלק קטן מהפיצ'רים החדשים, וכמובן שברבע שעה שיש לי פה אני לא אספיק לחסות אפילו לא את מקצתם של הפיצ'רים, אני אדבר על הקטגוריות המרכזיות של השינויים. אבל במידה ואתם רוצים להרחיב את הידיעות שלכם, ואנחנו חושבים שזה חשוב, אז על הכיסא שלכם אתם תוכלו למצוא הזמנה לכנס SQL Explore, שיתקיים ב-10 ליוני, בעצם עוד חודש וחצי פחות או יותר, שבו מיטב המומחים בטכנולוגיית מייקרוסופט יעבירו סשנים על כל אחד ואחד מהחידושים ב-SQL Server 2012, וזה בעצם המקום להגיע, ללמוד, להשתלם, ולהיות מוכן לעתיד, להיות מוכן ל-SQL Server 2012.
אם ככה אנחנו נדבר על הקטגוריות המרכזיות שבהם SQL Server 2012 מביא לנו שינויים, עושה קפיצת מדרגה, אנחנו נוכל לדבר על שלוש קטגוריות מרכזיות. הקטגוריה הראשונה היא Mission Critical Confidence. תראו, SQL Server ומייקרוסופט בכלל שמה לעצמה כמטרה להיות בפרונט ולהיות בסיס לאפליקציות קריטיות כבר משנת 2005 פחות או יותר, וב-2005, בטח ב-2008 וב-2008R2 הדאטאבייס שלנו משמש בסיס להרבה מאוד אפליקציות קריטיות, גם אפליקציות תפעוליות, לדוגמה חלק גדול מהתקנות SAP, התקנות ERP של SAP מבוססות על SQL Server, וגם Data Warehouse'ים, אנחנו רואים יש לנו בארץ Data Warehouse'ים גם של תעשייה מסורתית, חברות ביטוח וכולי, Data Warehouse'ים מאוד גדולים שרצים על SQL Server, וגם חברות תעשייה חדשה, חברות אינטרנט וכולי, שמריצות Data Warehouse'ים של עשרות טרה על SQL Server, ואנחנו בהחלט שם. ובכל זאת, SQL Server 2012 מביא איתו קפיצת מדרגה מאוד מאוד משמעותית בתחום הזה. קפיצת המדרגה היא אין בתחום ה-availability, הזמינות, אין בתחום ה-performance, ואין בתחום ה-security, ואני עוד מעט קצת, ממש קצת ארחיב על זה. הנקודה השנייה היא Breakthrough Insight, BI. תראו, כמו שהתחלתי להגיד, Analysis Services הוא סטנדרט. תלכו כמעט לכל לקוח בארץ שיש לו איזשהו פתרון BI, יהיה בו איזשהו רכיב של Analysis Services. קוביות ה-all-up שלנו הם סטנדרט, הן נמצאות כמעט בכל מקום, ובגרסת 2012 לקחנו את הסוויטה האנליטית שלנו, את Analysis Services, עוד צעד אחד קדימה, והוספנו לה נדבך מאוד מאוד מעניין וחדש, בצורת פתרונות in-memory, שאני ארחיב על זה שוב עוד כמה דקות. הוספנו גם בתחום של הויזואליזציה, וכמו שהתחלתי וסיפרתי קודם, יש לנו רכיב חדש של DQS, Data Quality Services, כדי לעשות טיוב נתונים. הנקודה האחרונה היא Cloud, הענן, Cloud in your term. אז תראו, אני יודע שכשאנחנו מתחילים לדבר, שאני מדבר על ענן, חלק גדול מכם ככה מגלגל את העיניים למעלה ואומר, מה לי ולענן? אני לא שם, אני לא רואה איך אני אהיה. אז תראו, מבחינתנו הענן כבר שם. הענן מאפשר לנו תרחישי פעולה שעד היום, תרחישי פעולה ותסריטים, שעד היום היה לנו מאוד מאוד קשה להגיע אליהם. תחשבו על מצב שבו אני מעלה קמפיין אינטרנטי של שבועיים. אני צריך דאטאבייס ענק כדי לנהל את הדבר הזה. אני יכול להקים אותו אצלי בארגון, אבל למה לי? אני יכול להשתמש בענן, דאטאבייס מאובטח, לשבועיים, לשלם רק על השבועיים האלה. ברוח התפיסה הזאת, שהענן כבר פה, אנחנו באים ואומרים לכם דבר כזה, אתה רוצה לעבוד כמו שהיית רגיל בארגון שלך, SQL Server 2012, יתמוך בזה בצורה מושלמת. אבל יש לנו את כל הכלים לתת לך על מנת שכשכן תהיה בשל וכן תרצה לעבור לענן, אתה תוכל לעשות את זה ובצורה חלקה, בצורה שהיא שקופה לחלוטין. SQL Server 2012 הוא בנוי לטכנולוגיית ענן, הוא יודע לעבור בצורה מאוד מאוד פשוטה לטכנולוגיית הענן. אוקיי, אז בואו אני אגע קצת בכל אחד מהתחומים האלה שדיברנו. אז התחום הראשון הוא Mission Critical, מערכות קריטיות. אז מה אני בעצם רוצה ממערכת קריטית? מה אני רוצה מבסיס נתונים כדי שהוא יתמוך לי בצורה טובה במערכת קריטית? הנקודה הראשונה היא זמינות. אני רוצה שהמערכת שלי תהיה זמינה מאוד. אני לא יכול להרשות לעצמי שהמערכת הזאת תיפול. בהקשר הזה, במסגרת גרסת 2012, הייתה תוכנית מאוד מאוד גדולה שנקראת Always On. Always On זה תוכנית שנוגעת ב-I-Availability וב-Recovery ו-Disaster Recovery. מה בעצם נכלל ב-Always On? עוד מעט אסף פרנקל במצגת שלו בעצם ייגע בזה מאוד מאוד לעומק ויראה איך זה פועל, אבל כמה נקודות ככה בכל זאת על Always On. אז נקודה ראשונה היא Availability Group. תחשבו על מצב שיש לי אפליקציה שכוללת מספר דאטאבייסים. אני רוצה שבשעה שמשהו נופל, שהאפליקציה שלי נופלת, שהדאטאבייסים שלי יעשו fail over, ואני רוצה שהם יעשו את זה בצורה מסונכרנת. אז חלקכם תגידו לי, טוב, אפשר לעשות את זה גם היום. נכון, אפשר לעשות את זה גם היום, אבל זה דורש פיתוח. בגרסת 2012 יש אפשרות לייצר אובייקט חדש שנקרא availability group. באמצעות Windows Cluster אני מגדיר איזה דאטאבייסים הם יאהבו את ה-availability group שלי, ובצורה מובנית עם וויזרדים אני יכול לבנות תוכנית מעברים, תוכנית fail over, במידה והפריימרי שלי ייפול, לאן הוא ייפול ואיזה דאטאבייסים יעבו. כל הקבוצה תיפול בצורה מסונכרנת וכל זה מתבצע בצורה מובנית. נקודה שנייה זה הנושא של מספר הסקונדריז שלי, או
רפליקות, כמו שקוראים לזה בגרסת 2012, אז יש לנו היום את האופציה לעשות עד ארבעה סקונדריז, שניים סינכרונים ושניים אסינכרונים. אני יכול לבסס אותם על סטורג' ואני יכול לבסס את זה על שייר דיסק, מה שנותן לי גמישות מאוד מאוד רחבה, ואני יכול בצורה כזאת לבנות תוכניות זמינות מאוד מאוד גמישות, מאוד מאוד נוחות. אסף יראה כמה תסריטים שכאלה. הנקודה השלישית בהקשר הזה, שהיא מאוד מאוד חשובה, זה הנושא של מינוף העלות של שרת הסקונדרי שלי. תחשבו, השקעתי בשרת סקונדרי, שמתי עליו כמה עשרות אלפי דולרים, והוא בעצם יושב באיזשהו אתר מרוחק ומחכה למקרה ש... בסדר, הוא בעצם אורפן, הוא יתום. והוא, כמו שאמרתי, השקעתי בו הרבה מאוד כסף. החל מגרסת 2012, אני יכול להשתמש בשרת הסקונדרי שלי לצרכי ריפורטינג או לצרכי בקאפ, ובצורה כזאת בעצם למנף את העלות שלו ולהשתמש בו בצורה יותר מועילה לארגון שלי, ובעצם אני משפר את ה-TCO שלי, ה-Total Cost of Ownership. הנקודה השנייה שאנחנו צריכים להתייחס אליה כשאנחנו מדברים על מערכות קריטיות, זה פרפורמנס. אני רוצה ביצועים מאוד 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 טובים. אז תראו, יש כל מיני אלמנטים של שיפור ביצועים, אבל משהו שמאוד מאוד חשוב להדגיש בגרסת 2012, משהו שהוא חדש לחלוטין, זה אינדקס קולומונרי, הוא נקרא X-Velocity, או קולומונר אינדקס טור. הרעיון הוא נורא פשוט, יש לי אינדקס חדש מסוג אינדקס קולומונרי. מה הרעיון? איך עובד אינדקס רגיל? אינדקס רגיל עובד על רשומות, על שורות, לוקח שורות, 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 מגיע לפייג', שומר עליהם אינדקס, בצורה שקצת מזכירה אנציקלופדיה. אינדקס קולומונרי, לעומת זאת, שומר את האינדקס על עמודות. בעצם תחשבו על מצב שהוא לוקח את השורות ושומר אותם כעמודות. עכשיו, בצורה כזאת, הוא גם יכול לצמצם. זאת אומרת, אם יש לי מספר ערכים זהים, הוא יכול לצמצם. הטכנולוגיה שאנחנו עושים בשימוש כדי לספק את הפיצ'ר הזה היא טכנולוגיית in-memory בשם VertiPack, ובצורה כזאת אנחנו יכולים להגיע לביצועים שהם עד פי 10 יותר מהירים מאשר בתסריטים רגילים. הוא מתאים בעיקר, הקולומונר אינדקס, הוא מתאים בעיקר לדאטה ווירהאוסים, ואתם מוזמנים לנסות. זה אינדקס לכל דבר ועניין. אתם פשוט פותחים טבלה מסוימת ויכולים להגדיר אינדקס קולומונרי. הנקודה השלישית שאני רוצה להתייחס אליה במישן קריטיקל זה אורגניזיישנל קומפליינס, זה בעצם סקיוריטי וקומפליינס. אז יש לנו מספר תוספות בתחום הסקיוריטי ב-SQL Server 2012, שאפשר לדבר על Defined User Roles, לדוגמה, שאני יכול להגדיר רולים של סקיוריטי, ואני יכול לעשות את זה בצורה היררכית, ככה שבמידה ומצטרף ליוזר חדש, אני יכול להכיל עליו איזשהו רול שהכנתי, ובצורה כזאת למנף בצורה מאוד מאוד טובה את הפתרון הבטחת מידע שלי. אפשרות אחרת שיש לי זה לשמור את האותנטיקציה שלי בדאטאבייס. למה אני ארצה לעשות את זה? אם אני ארצה לדוגמה לעבור בצורה קלה בין שרתים, אז יכול מאוד להיות שלפעמים אני ארצה לשמור את האותנטיקציה שלי בדאטאבייס. ונקודה אחרונה בהקשר הזה, זה נושא של Windows Core. מה זה Windows Core? Windows Core זה איזושהי גרסה של מערכת ההפעלה של Windows, שהיא מיועדת לשרתים. היא נותנת פונקציונליות שמתאימה לשרתים, והקילר אפליקיישן שלה זה שהיא דורשת הרבה פחות פאצ'ינג. היא דורשת 50% פחות פאצ'ינג. מה המשמעות? המשמעות היא שיהיה לי הרבה פחות, ב-50% פחות הורדות יזומות לצורך פאצ'ינג וכולי, ושוב, זה עוזר לי בקומפליינס. הנקודה האחרונה היא לא קשורה דווקא ל-2012, אבל חשוב להדגיש אותה בהקשר של מייקרוסופט, זה peace of mind, שקט נפשי. כשאתם עובדים עם SQL Server, יש לכם את השקט הנפשי, כי אתם יודעים שיש הרבה מאוד בעלי מקצוע שמכירים את המוצר, שיודעים לעבוד איתו, שיתנו לכם את השירות ושיעשו את זה בצורה במחיר הוגן, במחיר שווה לכל כיס. גם במסגרת של 2012 אנחנו השקענו בהכשרה של השותפים שלנו, ככה שהם יוכלו לבוא ולתת את השירותים. תסתכלו כמה שותפים יש פה בכנס הזה, זה אומר את הכל. אז זה היה בעצם מישן קריטיקל, וכמו שאמרתי, בחלק גדול מהפיצ'רים האלה הגע אסף פרנקל. הנקודה השנייה שדיברנו עליה זה Breakthrough Insight. בהקשר של Breakthrough Insight של ה-BI אפשר לדבר על כמה תוספות מעניינות מאוד. התוספת הראשונה זה ויזואליזציה. עכשיו, שני המקומות המשמעותיים ביותר שבהם עשינו שינוי בהקשר הזה, הראשון זה Power Pivot. Power Pivot זה לא מוצר חדש. למי שלא מכיר, Power Pivot זה איזשהו רכיב add-in לאקסל,
שבעצם מאפשר לי באמצעות טכנולוגיית in memory לתת ליוזר שלי את היכולת לשחק עם הנתונים, לעבוד איתם, מה שנקרא self service BI, וב-SQL Server 2012 Power Pivot יותר חזק, נוספו לו היכולת לייצר היררכיות, לייצר KPIs, לראות את הדאטה דיאגרם, הוא יותר גמיש, וכמו שאתם תראו אחר כך הוא גם מתחבר לסרבר אם אני ארצה. כמובן שהכל אחר כך יכול לעלות לשארפוינט כאובייקט וובי. הנקודה השנייה היא PowerView. PowerView זה רכיב חדש, הוא רכיב של Reporting Services שנצרח באמצעות שארפוינט. שוב, הוא כלי אד-הוק, כלי סלף-סרוויסי אד-הוקי, הוא וובי לחלוטין, נצרח כמו שאמרתי באמצעות שארפוינט. ברגע שאני מגדיר את ה-Reporting Services לעבוד עם שארפוינט ב-Integrated Mode, זה מובנה לי, זה פועל לי באופן אוטומטי, כלי מאוד מאוד סקסי, מאוד מאוד יפה, אתם מוזמנים להתקין ולהתרשם ממנו. הנקודה השנייה זה תשתית, התשתית האנליטית שלי. אז כמו שהתחלתי ואמרתי, קוביות האולאפ שלנו הם סטנדרט, הן נמצאות כמעט בכל מקום. בסדר? והאחריות שלנו כשאנחנו מפתחים את הסוויט האנליטית שלנו היא מאוד מאוד כבדה מהסיבה הזאת. ובמסגרת הזאת של האנליסיס סרוויסס בגרסת 2012 נוסף לנו נדבך חדש ומעניין מאוד שנקרא טאביולר מודל. האולאפ יחד עם הטאביולר מודל נקראים BI סמנטיק מודל, והרעיון הוא שלצד קוביות האולאפ הוותיקות שימשיכו כמובן לחיות ויתאימו לתסריטים מסוימים, יש לי אופציה החל מ-SQL Server 2012 לבנות מודלים באוריינטציה רלציונית בטכנולוגיית in memory מאוד מאוד מהירים, עם אופציה לרדת עד הרמה הגרנולרית הכי נמוכה. כמובן שהפיתוח מבוצע באמצעות Visual Studio, כמו כל שאר הכלים שלנו. שוב, אתם מוזמנים להתנסות. זה תשתית לכל דבר ועניין. אפשר להשתמש בו בכל כלי הקצה של מייקרוסופט וגם בחלק מכלי הקצה שהם third party. הנקודה השלישית, שהיא מעניינת לא פחות, זה DQS. עד היום לא היה לנו רכיב כזה, זה מוצר שפותח בארץ, הוא תוצר של רכישה של סטארט-אפ ישראלי. תראו, טיוב נתונים, בעיות של נתונים יש לכל אחד מהלקוחות שלנו, זה נקודת המוצא. העניין הוא שמעט מאוד לקוחות יכולים להרשות לעצמם לגשת לפרויקט טיוב נתונים. זה פרויקטים מאוד מאוד יקרים, הכלים שהיו עד היום בשוק היו מאוד מאוד יקרים. ובמסגרת SQL Server 2012, DQS, Data Quality Services, הוא חלק מהחבילה. הוא חלק מהחבילה, אתם מוזמנים להתקין אותו, ליהנות ממנו, ואתם יכולים לעשות טיוב נתונים. כמובן שהוא עושה אינטגרציה מלאה עם SSIS, עם כלי הגזירה שלנו, מה שאומר שאני יכול להגדיר פרויקט טיוב נתונים פעם אחת, ואחרי זה להריץ אותו בצורה בצ'ית בלילה, כל לילה, או פעם בשבוע, או מתי שאני רוצה, ולדאוג לטיב הנתונים שלי. הנקודה האחרונה שאני ממש לא ארחיב עליה היא ביג דאטה. יש לנו תכף סשן שלם על ביג דאטה, אבל חשוב להדגיש, יש לנו אפליינסים לתמוך בכמויות גדולות של נתונים, יש לנו קונקטיביטי לאדוב ויש לנו ויזואליזציה מנצחת לביג דאטה, לכמויות גדולות של נתונים, אנחנו עוד מעט נדבר על זה בהרחבה. הנקודה האחרונה בהקשר של SQL Server 2012 היא Cloud on Your Terms. אז שוב, אני לא רוצה להרחיב, אבל שוב, אני אומר לכם, SQL Server 2012 בנוי בצורה שהיא שקופה לחלוטין למעבר מ-on-premise לענן ציבורי או לענן פרטי. זה שקוף לחלוטין, זה לא משנה איך תתחילו וזה לא משנה איך תסיימו. אתם יכולים להתחיל בענן ולעבור לשרת ארגוני, אתם יכולים להתחיל להפך. המערכת שלנו בנויה לזה, היא מכוונת לזה ואתם מוזמנים לנסות אותנו. בהקשר הזה חשוב להדגיש רכיב אחד, זה SSDT, זה רכיב חדש, בעצם שמאור דוד פור ידבר עליו במצגת האחרונה במסגרת המסלול הזה. זה כלי פיתוח חדש של SQL Server, אני יכול לפתח קוד SQL, לפתח את הדאטאבייס שלי, ואחרי זה להחליט לאן אני עושה deployment, האם אני רוצה לעשות אותו לאיזשהו שרת שנמצא אצלי בארגון, האם אני רוצה לעשות אותו לענן פרטי או לענן ציבורי. כל הרכיבים שדיברתי עליהם הם חלק מהחבילה הזאת שנקראת SQL Server 2012, ואתם מוזמנים להתקין אותה, לנסות, להתנסות וליהנות ממנה. אני שמח להזמין לבמה את אורי ויינרוט, מנהלת שיווק שרתים במייקרוסופט ישראל, כדי להעביר יחד איתי את הסשן הבא שיעסוק בביג דאטה. תודה.